צוות. אנו עולים לעמדת תצפית. נהג התקדם. נהג התקדם. נהג עצור. תותח. חץ 2. צמד טנקים. על. לטנק הימני מדידה. אש. אתה רוצה להסביר לי למה הירית קודם למטרה הימנית? אני... מהו כיוון הרוח? בן? למטרה השמאלית ואז אתה לא רואה כלום איזה מין אבל אני חשבתי ש... לא סיימתי לדבר ממש מתבייש שיש מתק כזה בקורס מפקדים שלי האמת היא שאתה צריך להתבייש איך שאתה יורד מהתרגיל אתה ישר מגיע אליי למגדל לשיחת בירור בכלל לא בטוח שאתה תמשיך את הקורס הזה תמשיך סוף
Thank you.
Thank you.